אבל לא פחד משנה. פתע, אבל לא פחות, לא פחות. לא פחד משנה, אם הוא נבל... יהיה תלה. כן. אל תדאג, יהיה בסדר. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת צו, שנת תשפ"ד. הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על נושא אחד בפרשה. בשנה פשוטה, הפרשה הזאת היא השבת שלפני חג הפסח. כידוע לכולם, מה שכותב הטור, פיגדו, פסחו, במעוברת סיגרו, פסחו. הפרשה שלפני פסח היא בדרך כלל פרשת צו, לכן כתוב פיגדו ופסחו. ובמעוברת, כאשר השנה היא שנה מעוברת, אז זה סיגרו ופסחו, פרשת מצורע. אז השנה, בעזרת השם, לפני פסח, אנחנו נקרא פרשת מצורע. השבת אנחנו קוראים פרשת צו. ידוע שכאשר קוראים פרשת צו, הקשר בין הפרשה לבין חג הפסח קשור לקורבן תודה. קורבן תודה שמופיע בפרשה שלנו. אם על תודה יקריבנו, אדם שמביא קורבן תודה, מביא מלבד הקורבן עצמו, מביא 40 סוגים של לחמים, 30 מצות ו10 של חמץ, חלות, רקיקים ורבוחה, אלה הסוגים של המצות, ועוד 10 של חמץ. הכהן לוקח אחד מכל אחד, אחד מהחלות, אחד רקיקים, אחד מהרבוחה ואחד מהחמץ, ומחזיר לבעלים 36 לחמים. את זה צריך לגמור ביום ולילה עד חצות. ביום ולילה עד חצות, כמו שמי שאומר קורבנות כל יום יודע שקורבן הזה הוא קורבן, הוא קורבן שלמים, זה הקורבן הזה, אבל כל שלמים נאכלים לשני ימים ולילה אחד, והוא נאכל בסך הכל ליום ולילה, וגם היום ולילה הזה הוא עד חצות בלבד. ולכן הזמן שלו הוא קצר, כותב אברבנאל, כותב הנציב מוולוז'ין, מעט את זמן אכילתו והרבה בו באכילה, ומעט את זמן האכילה בסך הכל יום ולילה והרבה בו באכילה, מה המטרה? המטרה היא אחת, כדי להביא בני אדם שיבואו לאכול איתו, כדי שלא לא ירצה שזה יבוא לידי נותר, אז הוא יזמין אנשים שיבואו לאכול איתו, ושם בסעודה הזאת הוא יספר לכולם את הניסים שקרו לו, ויקיים את הפסוק, יודו להשם חסדו ולפני אותיו לבני אדם, וירמו בקלהם או מושב זקנים יעללו. אז כך הוא יספר לכולם, הניסים שקרו לו, או בים, או בבית האסורים, או בבית החולים, כל אחד איפה שהיה לו, שם יספר את הנס. מה זה קשור לשבת שלפני פסח? בגלל שכולנו יודעים שארבעה שצריכים לעדות, כולם נמצאים בתהילים מזמור קוף זין. קוף זין, אצל בני עדות המזרח, זה השיר של יום ששרים אותו בכל המועד פסח, זה השיר של יום ששרים אותו. אצל האשכנזים זה לא השיר של יום, אלא יש שיר אחר. וחוץ מזה גם הספרדים אומרים מזמור לתודה בימי הפסח, אצל האשכנזים לא אומרים מזמור לתודה, כי אי אפשר להביא קורבן תודה, כי תודה באה עם 10 מינים של חמץ, אז לכן אי אפשר להביא קורבן תודה בפסח. הספרדים משום מה כן אומרים מזמור לתודה בחג הפסח, ולכן אנחנו אומרים את זה לפני חג הפסח, כי יש שם ארבעה צריכים להודות, עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש וחולה. כותב המהרש"א במסכת ברכות, שכולו איתנהו ביציאת מצרים. ביציאת מצרים היה לנו כל אלה. מה יש לנו? יש לנו גם עוברי ימים, גם עברנו את הים, גם הולכי מדבריות, גם חבוש שיצאנו מבית האסורים, וגם חולה שנתרפא. במעמד הר סיני כל החולים נתרפו, כמו שכתוב, וכל העם רואים את הקולות, כל העברים התחילו לראות, וכל מי שזה שומע, כולם התחילו לשמוע. אז הכל נעשה בצורה הזאת, והשמיעה הזאת באה להאמיר לכולם שיש לנו את האפשרות להביא קורבן תודה, חג הפסח הוא הבאת קורבן תודה. אלה הדברים, ולכן הקשר, יש את זה גם ביור באברבנאל, מופיע גם בהגדה של פסח נעימות יומר, הוא ההסבר, אנחנו לא ניכנס עכשיו לדברים שקשורים לפסח, רק פתחתי בנושא הזה, בגלל שבשנה פשוטה פרשת צו היא לפני פסח. השנה, זו שנה מעוברת, ויות השנה, שנה מעוברת, נקרא פרשת צו בלי הקשר לפסח, אבל למפתיר נקרא את הפרשה השלישית מתוך ארבעת הפרשיות שקוראים בחודש אדר. אומרת המשנה במסכת מגילה, ראש חודש אדר שחל להיות בשבת קוראים פרשת שקלים, בשנייה זכור, בשלישית פרה אדומה, ברביעית החודש הזה לכם ראש חודשים. אומר רש"י, פרה אדומה, להזהיר את ישראל להיטהר, שיעשו פסחיהם בטהרה, ברביעית החודש הזה לכם
ששם פרשת הפסח, כך כותב רש"י במסכת מגילה. אז השבת נקרא בתורה בעזרת השם פרשת פרה, פסוקים בפרשת חוקת, שם זה נמצא, ונקרא את הפסוקים האלה כדי להתכונן ולהיטהר לקראת בעזרת השם ביאת משיח צדקנו. השנה הבא משיח צריכים להיות טהורים, אז יהיה גם פרה אדומה בעזרת השם. כתוב ברמב״ם שעד היום היו 9 פרות אדומות, הראשונה עשה משה רבינו, ואחרי זה היו עוד כמה שעשו פרות אדומות, והאחרונה 9 פרות היו, העשירית בעזרת השם בביאת משיח צדקנו תהיה הפרה האדומה העשירית. בכל אחד מהם ערבו קצת מהפרה האדומה הראשונה של משה רבינו, והסיבה הפשוטה, בגלל שהפרה של משה רבינו הראשונה שנעשתה, משה רבינו ידע את טעמי פרה אדומה. היום אנחנו לא יודעים את הטעם, רק יש לנו את רבי משה הדרשן שאמר תבוא האם ותקנח צועד בנה, אבל כולנו יודעים שהטעם הזה הוא לא בדיוק הטעם. הטעם של רבי משה הדרשן אומר זה טעם כדי לסבר את האוזן, אבל למעשה פרה אדומה ניתנה לעם ישראל עוד במראה, עוד לפני שעם ישראל חטא בחטא העגל. במראה ניתנו לנו שבת, דינים, כיבוד אב ואם ופרה אדומה. מה קשור פרה אדומה שניתן לנו במראה? מה זה קשור לחטא העגל? עדיין לא היה עגל, מראה. אתה מדבר איתי עוד לפני מעמד הר סיני, מה אתה מספר פרה אדומה? חוץ מזה שבכלל לא היה תכנות שנמשיך למות. אני אמר, כתוב בפסוק, אני אמרתי אלוקים אתם ובני עליון כולכם, היינו צריכים לבטל את חטא אדם הראשון, התבטל חטא אדם הראשון בעקבות קבלת התורה, חזרנו למעמד של אדם הראשון לפני החטא, אומר דוד המלך בתהילים, אני אמרתי אלוקים אתם ובני עליון כולכם, ולכן מה היינו אמורים להמשיך לחיות? אז לא היה צריכים פרה אדומה, לא היה ממה להיטהר. וממילא כל הפרשה של פרה אדומה שמופיעה עוד במקום שנקרא מרה, מה שנקרא שם במרה זה לא קשור אלינו. למה לא קשור אלינו? כי אם אתה אומר שהדרשה הזאת באה לכפר על פרה אדומה, על חטא העגל, עוד לא היה חטא העגל, למה אתה מצווה אותי על פרה אדומה? לכן אתה לומד שאחרי שנעשה חטא העגל, בא רבי משה הדרשן ומסביר לנו את העניין של פרה אדומה. אבל העניין הוא כמובן נשגב מבינתנו, איך אמר שלמה המלך, אני אמרתי איך קמה והיא רחוקה ממני. אז ודאי שקוראים פרה אדומה היום כדי להתכונן בעזרת השם לביאת משיח צדקנו. אני רוצה לעמוד על נקודה אחת בפרשת השבוע שלנו וללמוד אותה עד כמה שידנו משגת בסייעתא דשמיא לקראת בואו של משיח. וידבר השם אל משה לאמור, צו את אהרון ואת בניו לאמור, זו תורת העולה, היא העולה על מוגדל המזבח כל הלילה עד הבוקר, ואש המזבח תוקד בו. כותב רש"י, מביא רש"י מחלוקת בין תנא קמא לבין רבי שמעון בר יוחאי. תנא קמא אומר, צו את בני ישראל אין צו אלא לשון זירוז מיד ולדורות. העניין של צו, מתי התורה כותבת צו? צו את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, כתוב צו ותיתן את נחלת בני ישראל ללויים. איפה כתוב צו? כשזה מיד, צריך לזרז אותם ולדורות. אומר השפתי חכמים לבאר את דברי רש"י, איפה אתה לומד את הלשון של צו שכולל מיד ולדורות וזירוז? אצל יהושע בן נון מצאנו, כתוב צו את יהושע וחזקהו ואמצהו, זה לשון של זירוז. לדורות כתוב בפרשת אמור, צו את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, מערב עד בוקר תמיד חוקת עולם לדורותיכם, זה הכוונה לדורות. מיד כתוב בפרשת בעלותך, ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה אלא נרותיה כאשר ציווה השם את משה, וזהו מיד. אז יש לך כאן 3 חלקים, לדורות, מיד בזירוז. אלה הדברים שמביא כאן השפתי חכמים לבאר את רש"י. אבל מביא רבי שמעון בר יוחאי, הוא אמר רבי שמעון, ביותר צריך הכתוב לזרז במקום שיש חיסרון כיס. איפה שבן אדם צריך להוציא כסף ויש לו חיסרון כיס, שם צריכים לזרז. והסיבה היא שבני אדם מוצאים כל מיני תירוצים לא לשלם, והיות וצריך לשכנע אותם לשלם, אז שם מופיע המילה צו מלשון זירוז, כדי לזרז אותם לשלם. כך כותב רבי שמעון בר יוחאי, זה הממרה שלו. יפה מאוד, מה קשור כאן העניין של זירוז? מה צריכים להוציא כסף? למה דווקא בעולה מופיע העניין של צו לשון זירוז? למה זה לא מופיע בשלמים? למה זה לא מופיע בחטאת? זו השאלה שהמפרשים דנים, למה דווקא נאמר צו את בני ישראל דווקא בקורבן עולה ולא באף אחד מהקורבנות האחרים. בא הרמב"ן לבאר את המחלוקת שבין תנא קמא לבין רבי שמעון בר יוחאי. לשיטת תנא קמא, כשהתורה כותבת צו, התורה רוצה ללמד אותנו לזרז, לעשות אותה מיד, וינהג הדבר לדורות, לכן כתוב צו. בשאר הפרשיות דבר אל בני ישראל או אמור להם. אם התורה לא רוצה שזה יהיה לתמיד וזה לא לדורות וזה לא זרז, אז אומרת דבר אל בני ישראל ואמרת להם, אמור עליהם,
אם התורה כותבת צו, אומר לנו התנא קמא, צו זה לשון של זירוז, מיד ולדורות. כך אומר הרמב"ן. רבי שמעון חולק עליו ואומר לא, לא כאיפה שכתוב צו זה תמיד הכוונה לדורות, לא, בכלל לא. אלא מה הכוונה? התורה כותבת צו במקום שיש חיסרון כיס, אז לא רק מיד לדורות ולתמיד, אלא הכוונה, אלא מקום שיש חיסרון כיס. איפה מצאנה? מצאת בשמן, ואתה תצווה ויקחו אליך שמן. מצאנו כאשר הקדוש ברוך הוא מצווה לתת ללווים ערים לשבת, אומרת התורה, צו את בני ישראל ונתנו ללווים ערים לשבת. אז פירוש דבר, שם צריכים להנחיל ללווים מקום לנחלה בארץ, שם האדם נדרש להקציב להם קרקעות, אז לכן נאמר לשון של צו. ויתכן לומר שיש בצו זה חיסרון כיס לכהנים. כאן כותב הרמב"ן חידוש גדול, שכל מה שנאמר כאן בהתחלה, צו את בני ישראל, לא מדבר על קורבן עולה, אלא מדבר על דבר שמופיע בהמשך בפסוק י' ג'. מה נאמר בפסוק י' ג'? התורה מדברת על מנחת חביתין. מנחת חביתין, הכהן הגדול היה מביא בכל יום מנחת חביתין, אומרת התורה, וכהן אתיות היה מביא פעם אחת בחיים שלו, ביום שנכנס לעבודה, פעם אחת היה במנחת חביתין. אומרת התורה, פרק ו' פסוק י' ג', זה קורבן אהרון ובניו, אשר יקריבו להשם ביום הימשך אותו, עשירית האפה סולת מנחה, תמיד מחציתה בבוקר ומחציתה בערב. על מחבת בשמן תעשה, מרובכת תביאנה תופיני מנחת פיתים. כותב רש"י, אף האדיוטות מקריבים עשירית האפה, אבל פעם אחת בחיים. ביום שהם מתחנכים לעבודה, ביום שנכנסים לעבודה, מביאים מנחת חביתים. אבל כהן גדול בכל יום, כהן גדול מביא מנחת חביתים בכל יום, בגלל המעלה המרוממת שלו, מבחינתו כל יום בעבודה זה התחדשות, הכל אצלו בחינת חדשים, אז הוא כל יום מביא קורבן מנחת חביתים. אומר הרמב"ן, זה מה שכתוב כאן צו, צריך לזרז אותם. למה? בגלל חיסרון כיס שהיה לכהנים בהבאת מנחת חביתים. כך כותב הרמב"ן בדברים שלו כאן בפרשה שלנו, ובא כתב סופר במקום ושואל שאלה, אומר אני לא מבין, מה החיסרון כיס שיש לנו, מנחת חביתין, מה הסיפור הגדול שצריך שם לזרז את הכהנים להביא מנחת חביתין, על מה מדובר כאן? כך שואל הכתב סופר. אומר הכתב סופר בשם אביו, חידוש גדול, שמה? לא היה במדבר, אתה מדבר כאן על הפרשה שהייתה במדבר, היות והפרשה הזאת נאמרה לעם ישראל שהם היו במדבר, במדבר לא היה מעשרות, תרומות ומעשרות עדיין לא היה במדבר. עדיין לא היה דגנך, תירושך ויצריך, לא הביאו מעשרות, כי לא גדל במדבר לא דגן ולא תירוש ולא ייצר. כל הגפן שהצטרכו במדבר, כתוב במפרשים, השתמשו באשכול ענבים שהביאו המרגלים מארץ ישראל, האשכול ענבים הזה שסחבו המרגלים, הספיק להם לכל עם ישראל במדבר במשך 40 שנה לכל היינות וכל הנסחים וכל מה שהם היו צריכים, הספיק להם היין הזה. אבל לא היה חיטה, חיטה לא הייתה שם. אז מאיפה הביאו חיטה? היו צריכים להביא סולת, מאיפה יביאו סולת? אומר הכתב סופר, היו צריכים לקנות את זה מתגרי אומות העולם, כי לא היה במדבר. נכון שכתוב בפסוק בשיר השירים, שלחייך פרדס רימונים, אומרים חז"ל שעל ידי זה שבערה של מרים הסתובב במדבר והלך, היה מצמיח אילנות, אבל לא כתוב שזה היה מצמיח חיטה, חיטה זה לא היה מצמיח, וגם אם זה היה מצמיח חיטה, זה לא היה חיטה טבעית, כי כתוב שבאותו יום שזרעו אותו, באותו יום זה היה גודל, אז זה לא נקרא חיטה טבעית שמביאים מהנה קורבנות, זה מה שנקרא חיטה של נס, וחיטה של נס לא מביאים מהנה קורבנות. לכן מה? מדובר כאן בסולת שהיו צריכים לקנות אותה מתגרי אומות העולם, אומר הכתב סופר. ויות וקנו אותה מתגרי אומות העולם, לכן היה חשש שמא יזלזלו בזה. למה? כי יש חיסרון כיס. הכהן הגדול צריך ללכת כל יום, ללכת לקנות מתגרי אומות העולם, שיהיה לו סולת. אז אומר הרמב"ן, אז זה היה חיסרון כיס, כך מבאר הכתב סופר בתוך דבריו של הרמב"ן בסייעתא דשמיא. טוב, אחרי שלמדנו את זה, יש כאלה שאומרים, פירוש, אני אומר, רבו המפרשים, שמנסים להבין מה פירוש הדבר צו, בגלל שיש כאן חיסרון כיס. על מה מדיוק מדבר כאן על חיסרון כיס? זה הרי דבר מאוד מוזר שצריכים להזהיר את הכהנים בקורבן עולה בגלל חיסרון כיס שיש בה. התשובה שאומרים רוב המפרשים, מביא כאן השפתי חכמים, מביא כאן הכלי יקר, או מביא כאן אור החיים הקדוש, מביא ושולל את זה, אבל הוא מביא את הפירוש הזה. מה יש בעניין הזה של הקורבנות? אומר לנו השפתי חכמים, פשוט מאוד, בעולה היא עולה כליל להשם, אין לכהנים שום דבר מה לקחת הביתה. ככה כשהוא מביא חטאת,
אז הכהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. שהוא מביא שלמים, מקבלים שלושה חלקים. הבעלים מקבל חלק, הכהן מקבל חלק, והקדוש ברוך הוא מקבל חלק. לכן הוא נקרא שלמים, שעושה שלום בין כולם. כולם מקבלים אותו דבר. ויות וכולם מקבלים אותו דבר. אז לכן, אתה מביא את הקורבן הזה בשמחה, לא צריך לזרז שום דבר. בקורבן עולה, אדם מביא קורבן עולה, שוחטים את הקורבן עולה, היא עולה כליל על המזבח, הכהן מדבר, מקבל רק דבר אחד, מה הוא מקבל? את האור. רק את האור הוא מקבל, זה הדבר היחידי שהוא מקבל. לכן, היות ויש כאן חיסרון כיס, יש חשש שמה? שיעדיפו קורבנות אחרים, יעדיפו קורבן שלמים להקריב קודם, יעדיפו להבין חטאת, למה? כי יש מה שנקרא, יש מה לקחת הביתה, יש דיווידנד לקחת הביתה, אז הכהנים יעדיפו את זה, וישאירו את העולות בסוף, או ישחטו את העולה, ולא יעלו אותה למזבח, קודם יעלו דברים אחרים, אומר החיתקוני. ואז אם יעלו דברים אחרים, בסוף זה ייפסל. אם זה ייפסל, למה? גרמת חיסרון כיס לבעל הבית, כי עיכבת את זה ולא יצא את זה למזבח. אז לא חיסרון כיס לכהן, אלא חיסרון כיס לאדם שעיכבת את הקורבן שלו ולא העלית אותו למזבח. זה החיסרון כיס. מחמת חיסרון כיס שמה, שהכהן מקבל שם רק את העולה, הוא ישה את הקורבן הזה, גם אם הוא ישחוט אותו, הוא לא יעלה אותו למזבח. הוא יעדיף לעלות דברים אחרים, וכתוצאה מזה יישאר בעל ידי נותר. יש מפרשים אחרים שמסבירים את זה על פי הגמרא במסכת סבכים, דף ק"ג, עולה שנשחטה שלא לשמה, אף על פי שלא עלה לבעלים לקורבן, הכהן לוקח את האור הביתה. פירוש דבר, הוא שחט שלא לשם בעלים, היות והוא לא שחט לשמה, אז הקורבן פסול. הקורבן פסול, אבל את האור הוא כן לוקח הביתה. אז מה קורה כתוצאה מזה? הוא לא יקפיד כל כך, למה? הוא אומר, אני לוקח את החלק שלי, אני לוקח. אז הוא לא יקפיד לעשות את זה. לכן כאן במקום הזה צריך להזהיר, אלה הדברים שכותבים המפרשים כאן בעניין הזה בסייעתא דשמיא. האור החיים הקדוש מביא 4-5 פירושים ודוחה את כולם. הוא אומר, זה לא נראה לו. לא נראה לו הדבר הזה, שאנשים יעדיפו לקחת את הקורבן הזה וקורבן אחר. למה? כי בעולה אין להם דיבידנדים. אני לא מבין שיש דבר כזה שבשלמים הוא אומר, יש לבעלים חלק, ובעולה אין לו חלק, הוא אומר, וזה לא נראה לי. כך הוא אומר, הקורבן, התירוש הזה לא נראה. כך כותב אור החיים הקדוש, לומר את הדברים שלו, לכן הולך בכיוון אחר, להסביר את הדברים, שמה שכתוב חיסרון כיס, הוא מדבר על האש תמיד, שהייתה על המזבח, הגמרא אומרת, במסכת יומא, שהיו 3 מערכות על המזבח, מערכת אחת שמו רק עצים למעלה על המזבח, כדי לקיים אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. ויות ושמע את העצים שכל הזמן זה בוער, העץ הזה שכל הזמן בוער, זה נראה חיסרון כיס, מה התועלת שיש בזה? אם אתה שם אש ואתה מקריב על זה קורבנות, אז יש בזה תועלת, אבל סתם אש יהיה אש תמיד על המזבח. הגמרא ביומא ממה, אני חושב, מביאה שהיה 3 מערכות על המזבח, אחד היה אש שדלקה כל הזמן. אומר החיים הקדוש, זה החיסרון כיס האמור, על זה מדברים כאן שיש חיסרון כיס. ראיתי פירוש אחד, לומר לכם, אם הוא נכון אני לא יודע, אבל ראיתי אחד שמפרש את הפירוש הזה. קצת קשה להבנה, אלא אם כן בן אדם בא בלי תוכנית לבית המקדש. הוא בא בלי תוכנית לבית המקדש, וחשב, הוא לא יודע מה, הוא לא שהוא נדר נדר. הוא אמר, אני רוצה להביא קורבן לקדוש ברוך הוא. הוא לא החליט עוד מה. הוא בא, שואל אותו הכהן, תגיד, מה אתה רוצה להביא? הוא אומר, לא החלטתי. או זה, לא, אין לי משהו סגור. אז הכהן ישכנע אותו שלא יביא עולה. מה הוא ישכנע אותו? תביא שלמים. אומר למה? אומר, תביא עולה, אומר מה, הכל עולה כליל. אומר, מה יש לנו מזה? לא לך יש מזה, לא לנו יש מזה. הקדוש ברוך הוא גם טוב לו שלמים. מה, אתה חושב, הוא צריך את כל העולה? אז הוא, בוא נעשה חצי חצי. אומר, מה, למה צריך את זה? זה כמו שאתה כביכול, במרכאות. אחד אומר, במקום שתיתן 100 שקל לצדקה, בוא נעשה הגרלה, אולי תקבל מכונית. זאת אומרת, בוא, תיתן את זה לקופה, אין מזה כלום, אבל אם אתה עושה הגרלה, אולי אתה מקבל מזכורת של לשנה שלמה, אולי אתה מקבל 25,000 תלושים ביש, אולי אתה מקבל משהו, אז יש לך מזה דיבידנד, אז במקום לקנות קורבן נטו, אומר בוא, תעשה הגרלה, מה תיתן 100 שקל צדקה, למה לא? אפשר אפילו ממעשר כספים, אתה יכול להוריד את זה. בסדר גמור, נו, אז הכל מסודר, אז לפחות אתה משכנע אותו, שמה? שבסוף יש דיבידנד, אתה עושה את הדבר הזה, יפה מאוד. הוא רוצה לומר, שבאמת בא בן אדם, לא, איפה החיסרון כיס? הכהנים ישכנעו אותו. אם הוא נדר עולה, הם לא יכולים עכשיו לעשות שום דבר. הוא נדר. אמר, הרע עליי עולה, והוא נדר. אבל הוא בא בלי תוכנית. הוא בא, אמר, אני רוצה להביא קורבן. אומר לו, הכהן, מה רצית? אומר, לא יודע, לא החלטתי עוד. לא החלטתי, מה האופציות? יפה. אומר לו, בוא תקריב רשלמים. אומר, אני אקבל לך אותך הביתה, אתה תיקח אותך הביתה. הקדוש ברוך הוא, ונחלק אותה. יפה. ככה הוא רוצה לומר, חידוש.
צריך לברר את זה הלכתית, אני לא נכנס לסוגיה הלכתית, ראיה, רעיון חמוד מאוד. אני רוצה לומר לכם דבר אחד, שהנושא הזה של עולה, הוא נושא מעניין מאוד, ששמעתי מרבותיי בסייעתא דשמיא, שהייתי בישיבה, ובישיבה היה מי שהחליט להתחתן ומצא את זיווגו, ברוך השם, אז היה הדרכת חתנים. היה דבר שנקרא הדרכת חתנים, איך מדריכים את האדם, איך צריך להתחד, איך צריך להתנהג בבית. אנחנו לא יודעים איך מתנהגים בבית, צריך לתת קומפלימנטים על כל דבר, להגיד תודה רבה על כל דבר, ולמרות שהאוכל לא היה טעים, להגיד שזה מאוד טעים. בקיצור, כל מיני דברים שימנו אותנו לעשות את העבודה הזאת, בקיצור, היה הכנה לקראת החתונה. טוב, בקיצור, אז זה מה שהיה, וככה הדריכו אותנו על הצד הטוב ביותר. תוך כדי הדברים, היה גם הדרכה מראש הישיבה. ראש הישיבה נתן דרשה, ואחד הדברים שהוא דיבר בדרשה, הוא דיבר על כך שהאדם צריך לדעת שבעזרת השם הוא מתחתן, ואיך שהוא מדבר עם אשתו, ואיך שהוא מדבר בבית, הילדים קולטים גם אם אתה לא חושב להעביר מסרים. לילדים יש חיישנים יותר חזקים ממה שאתה מדמיין בכלל. הילד קולט, קולט, הוא סיפר שם כמה דברים מאוד מעניינים. סיפור, הוא סיפר סיפור, סיפורים כולם אוהבים ותמיד אפשר להעביר אותם, הוא סיפר סיפור, הוא סיפר שהוא עמד פעם בתחנת אוטובוס, עמד בתחנת אוטובוס, ומאחורי התחנה היה בניין מגורים, למטה בבניין מגורים שיחקו ילד וילדה, שיחקו אבא אמא, שיחקו אבא אמא, אז הילדה סידרה שולחן ושמה שם צלחת חד פעמית, סידרה שם שולחן, צלחת חד פעמית, ושמה שם שני קרשים, זה מזלג וזה סכין, ושמה קצת זיף זיף, זה בתור הפתיתים, ואחרי זה שמה שם עוד חתיכה, אני יודע משהו, כנגד זה הסטייק, בקיצור, והיא קרא לו, אבא, הצהריים מוכן, והוא מיד הגיע, הוא מיד הגיע והתיישב, אז הילדה אומרת לו, אתה בחיים לא תהיה אבא, הוא שואל אותה למה, אומר, אף פעם אבא לא בא בפעם הראשונה, אף פעם אבא לא בא בפעם הראשונה, אומר, מה אני הבנתי? מה אני הבנתי? שאצלו בבית, מה? אצלם בבית, אבא, קוראים לקרוא לו 10 פעמים עד שהוא בא לאכול. נו, כמה פעמים צריך לקרוא לך? האוכל התקרר, נכון? אז מה שנקרא בלשון הגמרא, שוטה דיינוקה בשוקה, מה שתינוק עומד בשוק, מה זה? מה ששומע באבא שלו, יפה מאוד. אז ככה הוא הביא דוגמאות מהחיים, שאתה רואה בחוץ, אתה שומע ילדים מדברים, אתה יודע מה נעשה בבית, איך טיב היחסים בין האיש והאישה בתוך הבית. הוא הביא את הגמרא, הגמרא ידועה במסכת סוכה, בדף עמוד האחרון של מסכת סוכה, אומרת הגמרא, משמרת בלגה לעולם חולקת בדרום, אומרת הגמרא, טבעתה סתומה וחלונה סגורה, אומרת הגמרא, טבעתה קבועה וחלונה סתומה, ואין איש אותם, שואלת הגמרא, מה הסיפור של משמרת בלגה? אומרת הגמרא, משמרת בלגה הייתה להם בת אחת, קראו לה מרים, והמירה את דתה, והלכה ונסתת לסטרדיוט אחד, ממלכי יוונים, רחמנא ליצלן, היא דרדרה עד כדי כך שהלכה והתחתנה עם אחד מסטרדיוט אחד ממלכי יוונים, אלוקים יצילנו, לא פחות ולא יותר. נו, הלכה והתחתנה איתו, ולא רק שעזבה את הבית, לא רק שהמירה את דתה, אלוקים יצילנו, עוד הלכה והתחתנה עם סטרדיוט אחד ממלכי יוונים. איזה צער יש להורים שמאבדים ילד, איזה צער, זה הרי לא יתואר ולא ישואר הדבר הזה. חז"ל אומרים, שגדולה מרדות אחת בביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג, כך אומרת הגמרא במסכת ברכות. טוב, נוירו ואויון. הלכה וניסית את סרדיות אחד מלכי יוונים. כשנכנסו יוונים להיכל, בהתחלה הם היו בירושלים, לא עשו כלום, הרי שלטו, אבל נכנסו יוונים להיכל, והוציאו את כלי המקדש, כדור לכולם, את הסיפור עם יוסף משיטה, כל מה שאנחנו מכירים. נכנסה איתם, היא הייתה אשת השר, נכנסה איתם לתוך ההיכל, היה שם מזבח, נתנה ביתה למזבח, ואמרה למזבח, לוקוס לוקוס, עד מתי אתה מכלה ממונם של ישראל, והיא אתה עומד להם בשעת זחקן. בשעת הזחק, עכשיו הם צריכים אותך, אתה לא עומד להם. מה זה לוקוס? לוקוס זה תרגום של זאב. זאב, זאב. זאב, זאב, עד מתי אתה מכלה ממונם של ישראל? למה? כי הזאב טורף כבשים. והמזבח הזה נאמר, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין 40, אז יש לך כבשים, אוכלים בבוקר כבש, בערב כבש. אז אוכלים כבשים כל היום. אם אוכלים כבשים כל היום, אז זה כמו זאבים שטורפים כבשים. אז אומר, לוקוס לוקוס, אתה זאב, אוכל כבשים, בשעה מצרים צריכים אותך. אתה לא עומד להם בשעת אורכן, הנה היוונים, עכשיו שולטים, ודוחקים את עם ישראל בצורה נוראה.
ששמעו חכמים בדבר, לא שהמירה את דתה, שנכנסה לבית המקדש ונתנה ביתה לתוך המזבח עם הסנדל שלה ואמרה לוקוס לוקוס על 200 מלחמי חמלם של ישראל, החליטו להניש את ההורים שלה. שואלת, מה? בגלל שהבת שלהם המירה את דתם והלכה ונישאת לסרדיות אחד ממלכי יוונים, לכן אתה מעניש אותה? לא מספיק השם ירחם העונש הזה שהם קיבלו, שאין לך עונש נורא מזה שילד לא הולך בדרך של ההורים. יש לך עונש נורא מהדבר הזה? אתה עוד הולך ומעניש את משמרת בילגה לעולם חולקת בדרום? מה הם אשמים? מה, היא לא חינכה את הילד שלה? אומרת הגמרא, שוטה דיינוקה בשוקה, או דאבוה, או דאימי. תינוק אומר בחוץ מה שהוא שמע בבית. שאל ראש הישיבה, שאלה נפלאה. אומר, מה, יכול להיות שכהן שעובד בבית המקדש ייתן, יאמר, בבית שלו, שהמזבח הזה נקרא זאב כי הוא אוכל כבשים? יש כהן אחד שיוציא מילה כזאת מהפה? הרי פרנסתם של הכהנים מהמזבח הזה. מאיפה יש להם פרנסה? קדוש ברוך הוא נתן להם את האוכל מתוך המזבח. הם אוכלים גם בחטאת שבן אדם חוטא, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. אתה מקבל מזה, יש לך שלמים אתה מקבל. אתה מקבל מתנות כהונה, 24 מתנות כהונה מקבל הכהן. אתה תגיד על המזבח לוקוס לוקוס, עד מתי אתה מחלם המונם של ישראל? והגמרא אומרת, שוטה דיינוקה, תינוק לא אומר דבר כזה, רק מה שהוא שומע בבית, איך יכול להיות דבר כזה? כך שאל ראש הישיבה, שאלה יפה, והוא ענה תשובה, ובזה הוא רצה להראות את החיישנים. אמר, בוא תראה מה קיילת קולט. אמר ראש הישיבה כך, שני כהנים, יש להם משמרת, משמרת מתחילה מיום ראשון עד יום ראשון, זה משמרת כהונה, 24 משמרות כהונה, לכל כהן יש כמה? יש יומיים, יש שש שבועות בשנה, שבועיים בשנה הוא משרת. כהן מתחיל את המשמרת יום ראשון בבוקר, יפה מאוד. אם הוא גר בבית שמש, אז הוא לא מוצא ביום מוצאי שבת, לא יודע כמה זמן זה יצא לדהור על צ'וס להגיע, אבל הוא כנראה יוצא כבר ביום חמישי, מגיע קודם, נמצא בירושלים ומתחיל את העבודה בזמן. מה קרה? משמרת בילגה, ברוך השם, הגיע, עשתה את העבודה, אומרת הגמרא, נגמרה המשמרת, נגמרה המשמרת. נגמרה המשמרת, הכהנים חוזרים הביתה. לא היו כאן שבוע, ואחרי שבוע חוזרים הביתה. נו, הילדים קוטעים להם שלט, ברוך הבא אבא, חיכינו לך, שמצרים לו ציור של מצוודה, מתוך המצוודה נופלים פליימוביל, שכל אבא יבין את הרמז, לקחת אותם לחנות, לקנות להם כמה צעצועים, ברוך השם, כדי שאבא יבין, לא היה שבוע, הוא צריך לפצות אותם על זה שהוא לא דחו לראות את האבא שלהם. יפה מאוד. נו, הילדים קופצים על האבא ברגע שהוא נכנס לדלת, אבא, איך היה? וספר, אבא, שבוע שלם היית, ספר איך היה. אמר ראש הישיבה, יש שני כהנים, בוא נדגים אותם לציבור. הוא אמר, בוא נדגים אותם. יש כהן נכנס הביתה, הילדים קופצים עליו, אבא, איך היה? מה אגיד לכם? אילו פינו מלא שירה קיים, ולשונן ירינה כהמון גלב, אין אנחנו מספיקים להודות, מה אני אגיד לך? אני יכול לתאר לכם בית המקדש? בעזרת השם, אתם עוד מעט תהיו כהנים, תבואו לשרת ביחד איתי, תראו, תבינו על מה, אני אספר לכם, אבל לא תבינו, מה שנקרא, זה כמו להסביר לעיוור צבעים, זה כמו להסביר למה שנקרא, לאחד שאין לו טעם, להסביר לו שזה הטעם שלו חמצמץ מתקתק. הוא אין לו טעם, הוא לא מרגיש שיש לו קורונה, מה יש לו, אין לו שום טעם, הוא אומר לו, מה הטעם שזה אומר חמצמת מתקתק, מה שנקרא, הוא אומר, הוא לא מבין לא חמצמת ולא מתקתק, הוא לא יודע מה אתה מדבר איתו בכלל. לכן מה? הוא אומר, אתה לא יכול להסביר את זה, מה אני אסביר לכם? בית המקדש, אני אתן לכם דוגמה. אתן לכם דוגמה. הגיע יהודי אחד, הביא קורבן חטאת. מי שראה אותו, מתוודע על החטאת, בכה איתו ביחד. הבן אדם פרץ בבכי על העבירה שהוא עשה, פרץ בבכי, בכה בדמעות שליש. הייתם צריכים לראות אותו, דחה, בכה, בכה בדמעות שליש. בכה פשוט נחלים של דמעות, היו שם משהו, שמח על הקורבן, נחלים של דמעות ירדו לו. אנחנו הכהנים במשמרת, בכינו איתו ביחד. מה אני אגיד לך, אפילו הכהנים, האריות שבכהונה, כולם בכו, כולם בכו, כזה התרגשות, כולם בכו, יש לכם מושג מה זה? יפה מאוד. נו, זה הבכי של מה? בוא נספר אחד. היה כל כך הרבה דמעות, הבאנו טישו, נגבנו את הרצפה, שלא יחליקו הכהנים מרוב דמעות שהוא בכה. יפה מאוד. מה אני אגיד לכם? הגיע בן אדם אחד, הביא 300 עגלים לקורבן עולם. 300 עגלים. שלוש סמי טריילרים, שלוש קומות, הובלת בעלי חיים, הביאו עגלים. הביאו 300 עגלים. שחטנו 3 ימים. עוד אחד, 300 עגלים. בן פורת יוסף.
ראית דבר כזה? היה רמה של קורבנות, בין פה, על ריח ניחוח של השם. קיצור, מספר ימינה, שמאלה, בשיא ההתלהבות, מה היה, והוא קמץ, והזיז, והדשן, והוריד, הכל בכלי פעמים. אותו כהן באותו משמרת, אותו משמרת, חוזר הביתה, נכנס הביתה, הילדים קופצים עליו, אבא היה בבית המקדש שבוע, אבא, איך היה? אתם מוכנים לרדת לי מהראש? מוכנים לרדת לי מהראש? מה קרה לכם? תנו לנוח, עבדתי שבוע, מה אתם חושבים? שיחקתי? תנו, הלך לי ככה מקלחת. לוקח מקלחת, יוצא החוצה, ברוך השם, הכל בסדר, אומר, אבא, איך היה? מה אני אגיד לכם? עבודת פרך, מה זה איך היה? מה אתם חושבים, נסענו לחופש? עבודה! מה, אבא, מה עבודה? עד עכשיו כואבת לי היד. אומר, מה קרה? אחד הביא מאיזה מושב, 300 עגלים, כל היום לשחוט. אמרתי לו, תגיד, אתה בסדר אתה? בשביל מה אתה מביא את זה? בשביל מה אתה מביא את זה? אומר, מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא אומר, לא הבנתי מה, הקדוש ברוך הוא אוכל, ברגע שאתה 300 עגלים הוא אוכל? מה? הביאת אחד, ברוך השם, בראבו. אומר, ומה אני אעשה עם ה-299? חסדי נעמי, מה? הרב יוסי כהן, חסדי נעמי, משפחות במצוקה, תשחט, לך לשפרם, יש שם בית מטבחיים, תשחוט, תחתוך אותם לחתיכות, קמחא דפסחא, תחלק עוד מעט בעזרת השם, שיהיה לכולם. בשר, מה? לא הבנתי מה הסיפור שלך, תעשה סעודה לעניים, בעזרת השם, כל חתונה, תחלק הכל בסדר גמור. מה אתה? 300 עגלים, 4 סמי טריילרים, בשביל מה? לא הבנתי, בשביל מה הסיפור הזה? עד עכשיו כואבת לי היד, כל היום לשחוט. מה אני אגיד לכם? אחד בא, הביא קורבן חטאת, בכה כמו תינוק, אפשר לחשוב מה הוא עשה. כולה אדם, עבירה בשוגג, בכה, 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 כולם בכו איתו, מה שנקרא, כמו עצרת התעוררות, מה קרה בסך הכל? נו. אותו סיפור, אחד לוקח, ממנף אותו, להכניס יראת שמיים בילדים, ואחד מה עושה? מביא זילותא דמילתא, זילותא דמילתא, מה הוא עושה? ממה צריך את הקורבנות? תן את זה לחסדי נעמי. אז מה התוצאה? מה התוצאה שבאה מזה? הבת שלו הולכת אחר כך לאיפה? הולכת לבית המקדש, נכנסת לעזרה ונותנת ביתה למזבח, ומה אומרת? לוקוס, לוקוס, עד מתי אתה מחלה ממונם של ישראל? הכהן אמר דבר כזה? הכהן לא קינה את זה לוקוס, לוקוס, עד מתי אתה מחלה ממונם של ישראל. מה אמר הכהן? חבל לקחת עולות, בשביל מה להקריב עולות? קח עולה אחת תקריב, אשר תיתן לחסדי נעמי, תיתן את זה לחסדי ישורון, תיתן את זה לבסתיו שיל, חסר לאיפה לתת? מה אתה מביא כאן? לכן מה? אומר, אתה לא אמרת כלום, אמרת מילה אחת, ומה התוצאה? מה נהיה התוצאה? הבן שלך לקח את זה עוד שלב אחד, ומה אמר? לוקוס לוקוס, עד מתי אתה מחלה ממונם של ישראל? סתם חבל על הכסף, אתה מחלה ממונם של ישראל. אז אתה אומר משפט אחד, והילד קולט את השלב הבא, זה מה שכתוב כאן. ולכן אנחנו צריכים ללמוד מכאן, ללמוד מה אתה אומר, אמר ראש הישיבה. שוטה דיינוקה בשוקה, אף אבא לא אמר, אף כהן לא אמר, לוקוס לוקוס, עד מתי אתה מחלה ממונם. אבל מה הוא אמר? חבל להביא לכאן קורבן עולה. מה חבל להביא קורבן? תקבי אחד, 299, תיתן לך זה אישורון. מה אתה מביא את זה? אז מה הילד קולט? מה הוא לקח הביתה מזה? מה הוא לקח? חבל על הכסף, חבל. המזבח הזה סתם אוכל קורבנות. אינם היא אומרת הגמרא, לא בגלל זה קנצו אותה. מספיק העונש הזה שהבת שלה הלכה ונשתה את השרדות. מה העונש? משמרת בלגה משתהה מלבוי, אף פעם לא באה בזמן. אף פעם לא באה בזמן. צריכים להתחיל את המשמרת ביום ראשון בבוקר, באה ב-11, ב-12, תמיד משתהה מלבוי. יפה, יפה מאוד. אז מה זה קשור למשמרת בלגה? מה זה קשור למה שכתוב קודם, שהבת שלה הלכה ונשתה את השרדות יווני? אמר ראש הישיבה, הילד שלך רואה איך אתה מתנהג. מה זה משמרת בלגה משתהה מלבוא? בוא ניקח היום, כל אחד הוא משמרת כהונה, כל אחד. הוא נשלמה פרים שפתנו, כולנו מקריבים כל יום קורבנות. מקריבים קורבנות כל יום? בוודאי, נשלמה פרים שפתנו, אתה לא אומר סדר קורבנות. אומרת התורה, אתה קורא כל יום, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש אחד תעשה בערביים, אתה קורא את זה, אתה קורא קורת חטאת, אתה קורא קורת שלמים, ואתה קורא קורבן תודה, אתה אומר סדר קורבנות. משמרת בלגה משתהה מלבוא זה גם לבית המקדש. וגם לבית המדרש. ונשלמה פרים שפתנו, היום אנחנו כולנו עובדי בית המקדש, כולנו מביאים קורבנות. הרי זה כאילו הקרבתי עולה, הרי זה כאילו הקרבתי חטאת, הרי זה כאילו הקרבתי שלמים. אתה אומר כל יום, מתי אתה מגיע לבית הכנסת? מתי אתה מגיע לבית הכנסת? כשהתפילה מתחילה בשעה 7, אתה נמצא שם ב5-7? כשהתפילה מתחילה ב8, אתה נמצא ב5-8? כשהתפילה מתחילה בנצח חמה, היום היה 5:42, מתי אתה מגיע? אתה מגיע ב5:30 או אתה מגיע ב5:10, חצי שעה קודם, מתי אתה מגיע? בבקשה תבדוק את עצמך, איפה אתה נמצא? אם אתה מגיע
באמצע פסוקי דזמרה, ואתה מגיע כשהחזן נמצא באז ישיר, והחזן אומר, כי בא סוס פרעה ורכבו פרשה בים, אז הסוס הזה סוף סוף הגיע, ברוך השם, אז הבן שלך שלא תצעק עליו שהוא הגיע בקיבה סוס פרעה. אם אתה הגעת בסוס הראשון, הוא הגיע בסוס הראשון. יש לך קיבה סוס פרעה, ואלה ברכב, ואלה בסוסים, כל אחד, בין סוס לסוס, גם זה דוהר, ברוך השם. דפקת את זה, ברוך השם, ובתוך 18 דקות גמרת את התפילה מההתחלה ועד הסוף, אין חשש חימוץ ב-18 דקות, והכל בסדר גמור. אם ככה אתה מתנהג, אם אתה מגיע מאוחר, אל תדרוש מהילדים שלך שיבואו מוקדם. כי מה שאתה עושה זה מקרין לילדים שלך, אמר ראש הישיבה. זה מה שהגמרא רוצה להגיד לנו בסוף מסכת סוכה. שוטה דיינוקה בשוקה עוד אבו עד האמא. אם אתה מזלזל, אצל הבן זה נתפס הרבה יותר רחוק. אצלך זה בקטנה, אבל אצל הבן שלך זה הרבה יותר רחוק. ולכן כשאתה בא ואומר, לא צריך עולות, מה יש בעולות? מה יש לך? זה הכל עולה כליל, אין לי מזה שום דבר. איי איי איי, יש לך חיסרון כיס, אם אתה מזלזל בעולות, תדע לך יש דבר נורא. כתוב מפרשים בחתם סופר ועוד. אומר, מה כתוב כאן בתחילת הפרשה? וידבר השם אל משה לאמור, צב את אהרון ואת בניו לאמור. תדע לך, צב את אהרון ואת בניו. אם אתה רוצה שהבנים שלך ילכו בדרך שלך, צב את אהרון שיתנהג בצורה הזאת. אם הוא ילך בצורה הזאת, גם בניו ילכו אחריו. אבל אם אתה לא הולך בדרך הזאת, ואתה לא עושה כמו שצריך, אז הבנים שלך לא ילכו בדרך שלך. צריך הרבה רחמי שמיים שאתה הולך בדרך אחת, שהבנים ימשיכו בדרך הזאת, צריכים הרבה רחמי שמיים. אבל ודאי שאם אתה לא הולך בדרך הזאת, אם אהרון לא הולך, איך אתה רוצה שבניו ילכו? זה הדבר שכתוב כאן בפרשה, זה מה שרבותינו לומדים כאן, בעומק של הדברים בסייעתא דשמיא. בא הספר סוכת דוד, והולך לפירוש אחר לגמרי. אומר הספר סוכת דוד להסביר מה זה חיסרון כיס. חז"ל הקדושים אומרים במדרש פרשת השבוע, במדרש פרשת לך לך, אומרים חז"ל, על מה באה העולה? אומרת הגמרא, העולה באה על עבודה זרה, על ערעור הלב, כך אומרת הגמרא, על ערעור הלב. אומרים חז"ל, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אין העולה באה אלא על ערעור הלב. כך כתוב במדרש פרשת השבוע, ויקרא רבה פרשה ז' עוד ג'. אותו דבר בתנחום הלך לך, ילמדנו רבנו על מה עולה באה, שנה רבי שמואל, העולה באה על עשה והלא תעשה. רבי שמעון בר יוחאי אומר על ערעור הלב. בפשטות ערעור הלב הכוונה לעבודה זרה, בפשטות. למה אני אומר בפשטות? כי עיקר שמענישים אותך על ערעור הלב זה על עבודה זרה, למען תפוס את ישראל בליבם. על ערעור הלב על עבירה, רצית לגנוב ולא גנבת, אז לא מחשיבים לך את זה לעבירה. למה? אין הקדוש ברוך הוא במצווה, הקדוש ברוך הוא מצרף מצווה למעשה, אבל בעבירה לא מצרפים למעשה. אם לא מצרפים למעשה אז לא מחייבים אותך, רק עבודה זרה. אומרים חז"ל, למען תפוס את ישראל בליבם. נפלא ביותר. אומר התרגום יונס בן עוזיאל כאן על הפסוק הזה, דאורייתא דאולתא דאתיא למתכפרה על ערעור ליבה. זה הדבר שיש לנו, עולה לעולה, שבא על ערעור הלב. כך הוא כותב, יפה מאוד. ממשיך הלאה, התרגום יונס בן עוזיאל, ואומר, היא עולתא דמתעבדה בעולתא בתברא דסיני. זה העולה שהביאו בהר סיני. מה זה בהר סיני? איפה בהר סיני? אנחנו אומרים בפרשת התמיד, עולה התמיד עשויה בהר סיני לריח ניחוח היא של השם. איזה עולה הביאו בהר סיני? שואל הספר עם רי שמאי, מה שייך ערעור הלב? אם אתה אומר שעולה באה על ערעור הלב, מה יש לך בהר סיני? איפה היה ערעור הלב? הוא כותב דבר נורא שכתוב במדרש שמות רבה פרשה מ"ה. רבי מאיר אומר, יצאו ממצרים מעולם לא הפסיקו רגע אחד לחשוב על עבודה זרה. משכו, קחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. אף אחד אומר לא הפסיק לחשוב על עבודה זרה. למה? היו שקועים בתוכו. היו שקועים בתוכו. אמרו להם לא תצאו, לא תמשכו, לא תצאו ממצרים. אז שחטו ומלו את עצמם. מי שלא הסכים מת במכת חושך, שחטו ומלו. אבל מה? זה הם עשו למעשה, אבל בפנים בתוכו מה הם היו? המשיכו הלאה בעבודה זרה. וזהו שאמר דוד המלך. מה אמר דוד המלך? ויפתו בליבם, כך כתוב בפסוק, ובלשונם יחזבו לו, וליבם לא נכון עמו. אמרו נעשה ונשמע, אמרו נעשה ונשמע, ראו את הקדוש ברוך הוא על הר סיני, אמרו נעשה ונשמע, אבל מה? בתוך הנעשה ונשמע הזה חשבו על עבודה זרה. יוצא שמה? אומר האמרי שמה, יוצא שחיצונית אמרו נעשה ונשמע, אבל בלב פנימה מה? עבודה זרה. בעבודה זרה צריכים כפרה על מה? על מחשבה, כי מחשבה מצרפה למעשה, למען תפוס יתרעש בליבם.
אומר התרגום ראש המנוזיל, אל היא עולתה דמתעבדה בעולתה בתברה דסיני, על מה? על זה שכתוב, אמרו נעשה ונשמע, אבל ליבם לא נכון עמו, הם לא היו איתו ביחד, היה מחשבת אבי דזורי. כך אומר הספר עם רשם, היא פירוש נפלא. בא זוהר הקדוש בפרשת השבוע, אותו דבר מופיע גם בזוהר בפרשת פקודי, אותו דבר, ואומר, אין צו אלא לשון עבודת כוכבים. המילה צו מופיעה בעבודת כוכבים. מה המקור שלו? המקור שלו זה פסוק בפרשת בראשית. ויצב השם אלוקים על האדם לאמור מכל עץ הגן אכול תאכל, אומרת הגמרא בסנהדרין, ויצב זה עבודת כוכבים. אומר הזוהר הקדוש, צו זה עבודת זורי. וידבר השם אל מוישה לאמור, צו את אהרון ואת בניו לאמור, מה הכוונה? על עבודת זורי, הזהיר אותם על עבודת זורי. מה נכנס כאן עבודת זורי? אז אם אתה אומר עולה, הכוונה על ערעור הלב, וערעור הלב שייך למה? לעבודה זרה, אז מובן טוב מאוד, צו מה הכוונה? צו כי אתה מביא עולה, והעולה היא כפרה על עבודה זרה, על ערעור עבודה זרה, לכן צו לשון עבודה זרה, כי אתה מביא הנה עולה, והעולה באה על ערעור הלב, וערעור הלב על מה אתה מביא? ערעור עבירה לא מחשבה למעשה, איפה הוא כן מחשבה למעשה, זה רק בעבודה זרה, שם זה נאמר, שם זה מובן, טוב מאוד, נפלא ביותר, יש לנו תירוץ. אני רוצה ברשותכם ללכת להסביר דבר נפלא. אומר הספר סוכת דוד, היות וזה ערעור הלב, הקדוש ברוך הוא לקח את העולה כליל, הוא לא נותן לבעלים שום דבר. ולמה זה? כדי לקנוס בני אדם, אומר הספר סוכת דוד, על עבירה שנקראת ערעור הלב. למה? כי אומרים חז"ל, ערעור עבירה קשה מעבירה עצמה. למה ערעור עבירה קשה מעבירה עצמה? כי על עבירה עצמה אדם עושה תשובה. אדם עושה תשובה, עשית עבירה, פגעת מישהו, אתה עושה תשובה. ערעור עבירה, מה אתה אומר? לא עשיתי כלום. לא עשיתי כלום, מה אתה רוצה ממני? עשיתי משהו? לא עשיתי כלום. אז לכן מה? היות ואתה אומר לא עשיתי כלום, אז אומר, סתם אמר להביא קורבן, סתם, לא עשיתי כלום, רק חשבתי, אבל לא עבדתי, אז מה? מה, לא דמוקרטיה? אסור כבר לחשוב? מה קרה? מה קרה? חשבתי, מה, הכל בסדר גמור. הקדוש ברוך הוא אומר, אומר הרמב"ן, היות והחלק הזה רק הקדוש ברוך הוא מבין בו, מי יודע מה נעשה אצלך במוח? מי יודע מה נעשה אצלך בקופסה? רק הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אין לך דבר חמור יותר מאשר ערעור. איפה אתה מוצא את זה? תקרא את זה בנפש החיים, שאדם שמעורר, מערר בראשו, כותב נפש החיים, ערעורים לא טובים, זה יותר גרוע מטיצוס מה שעשה בקודש הקודשים. כך כותב רב חיים מוולוז'ין בספר שלו, נפש החיים. ללמדך עד כמה הדבר הזה נורא, רק חשבתי. הקדוש ברוך הוא, כדי להראות לנו עד כמה הוא מייחס דבר נורא לאדם שחושב מחשבות של עבירה, יותר גרוע מעבירה עצמה. לכן, בחטאת, הכהנים אוכלים חלק ומחפרים, בעולה היא עולה כליל, להראות לך כמה הדבר הזה חמור, להראות לנו את הדבר הזה. אומר הספר סוכת דוד, זה מה שכתוב, שעולה נחשבת חיסרון כיס, כי בן אדם לא מרגיש שהוא עבר עבירה, אם הוא לא מרגיש שהוא עבר עבירה, אז סתם שילמתי, לא עשיתי כלום, סתם לא שילמתי, לכן אומר העבירה הזאת נחשבת חיסרון כיס, בקטע הזה, כי לא שילמת כלום, לא עשית כלום, לכן זה נראה לך חיסרון כיס. ללמד אותנו כמה העירור חשוב, אומר הסוכת דוד ללמדך שבמקום שהדעת של הבן אדם נמצא, שם הוא נמצא. איפה שהבן אדם נמצא, השכל שלו נמצא. הוא יכול להיות כאן והשכל שלו נמצא עכשיו בניו יורק. הוא יכול להיות בניו יורק והשכל שלו בארץ ישראל. איפה שהדעת שלו נמצאת, שם האדם נמצא. כי העיקר הולך אחרי המחשבה שלו. ראיתי פעם בשם עברי חיים מוויז'ניץ שאמר שהוא יכול לעשות התבודדות במאה אלף איש. הוא נמצא במאה אלף איש עושה התבודדות, הוא לא צריך לצאת ליער ולא לעשות שום דבר, הוא במאה אלף איש מסביבו והוא עושה התבודדות. הוא אומר למה? הוא אומר התבודדות תלוי בשכל שלך. אם אתה לא רואה אף אחד ממטר, אז אתה בהתבודדות. אתה בהתבודדות, אתה לא רואה אף אחד. נמצאים מאה אלף איש, אומר עכשיו אני עושה התבודדות, מתחבר לכדור, הוא יפה. הוא אומר אני כזה מוכשר, אני יודע לעשות גלגולי שלג בפוך. הוא אומר בדרך כלל גלגולי שלג עושים בשלג, הוא אומר אני יודע לעשות זה בתוך הפוך. הוא אומר, אני יכול לעשות תענית כשאני אוכל. בדרך כלל אנשים צריכים, אני יודע לעשות תענית כשאני אוכל, יפה מאוד. יש תענית כזאת, הרייבת קורא לזה, תענית הרייבת, כדוע לכולם, אם אדם עוצר באמצע, עוצר באמצע האוכל שלו, ועוצר את האוכל. הוא נביא, הוא שמו לו שניצל, ושמו לו, אוכל חצי שניצל או רבע, והוא רוצה לאכול, אם הוא לא רוצה לאכול, זה לא נחשב. זאת אומרת, פעם הייתי בחתונה, ראיתי אחד לוקח שלוש צלחות מהבר, שאלתי אותו, אתה הולך לאכול את כל זה? ברבר, מה אתה הולך לעשות עם זה? הוא אומר, לא, הוא אומר, חצי זה בשביל תענית הרייבד, אני משאיר חצי.
ואינו, אחרי שהוא ממלא, הוא משאיר חצי בשביל תענית הרייבת. טוב, לא לזה התכוון המשורר. אומר לנו הספר סוכת דוד, ללמד אותך שמה? ללמד אותך שמה שכתוב כאן, שהמוח של אדם, איפה שהמוח של אדם נמצא, שם הוא נמצא. בא חידושי הערים. הוא אומר, על פי זה דבר נפלא. מה זה חיסרון כיס? הוא אומר, החידושי הערים, אני רוצה לומר לך. לכל איבר חשוב, עשה הקדוש ברוך הוא כיס. כיס, מה זה כיס? שמירה. הגמרא בערכין אומרת, הקדוש ברוך הוא עשה ללשון. היות והלשון היא האיבר הכי חשוב שיש באדם, הוא מתר אדם מן הבהמה עין כי הכל הבל. הדיבור של האדם לרוח ממללה, זה הדבר החשוב. הוא עשה ללשון שתי מחסומים, והאיבר היחיד שנמצא בשכיבה זה הלשון. שתי מחסומים, שפתיים, שיניים, ומה עוד? לשון. לשון שוכבת. הלשון ששוכבת, מה היא עושה? אתה לא יכול להזיז אותה בלי הוראה. יש לך איבר שזז בלי רצון. אתה לא רוצה בכלל, הוא זז, נכון? אתה באמצע שיעור, אתה עושה ככה. אתה לא תכננת את זה. אין תכנן כזה, זה נופל לך הראש, אתה לא מתכנן את הדבר הזה. נכון? זה נופל, יש כאלה שמתכננים מראש. אבל אני לא מדבר עליהם, מדבר אחד שלא מתכנן מראש. נופל הראש, זה נופל בלי מחשבה. לשון, מה הפירוש דבר לשון? הוא לא זז בלי הוראה. אם אתה לא אומר לו להגיד, הוא לא מדבר. הוא נמצא בשכיבה, כדי להזיז אותו אתה צריך להזיז. היד, אתה יכול לא לרצות והיד זזה. אם אתה הולך בהליכה, אתה מזיז את הידיים. גם אם אתה לא רוצה, זה זז אוטומט, נכון? אתה כדי לא להזיז, אתה צריך לעבוד ככה, ללכת ככה. זה זז אוטומט, אתה לא שולט על זה. הלשון לא זזה בלי הוראה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שתי חצימות, שפתיים ושיניים, ושם אותו בשכיבה. אומר חידושי הערים, שם לך את זה. העין, אתה רואה מראה אסור, אתה מיד סוגר את העיניים. ברגע הראשון יוצא לך משהו החוצה, אתה לא רואה, לא ידעת קודם. ראית, אבל אחרי זה אתה עוצם את העיניים. אתה עוצם את העיניים, הקדוש ברוך הוא עשה לך כיס לעין. מה הכיס? יש לך, קוראים לזה דבר שקוראים לו אפעפיים. המעביר שינה מעיניי, הוא תנומה מאפעפיי. יש לך אפעפיים ואתה סוגר אותם. אוזניים, אומרת הגמרא במסכת כתובות דפי, הקדוש ברוך הוא עשה כאן עלייה, עשה לנו כאן כזה מין בשר רח, כדי שתוכל לסתום את האוזניים, תוכל לסתום אותו. מדובר העלייה, היו צריכים אותה פעם כאשר היד לא הייתה מחולקת. הייתה לנו בפני נוח, כאשר היה נוח היה יד מחוברת. אם היד מחוברת אז איך סוגרים אותה? אתה שומר לשון הרד, מה אתה עושה? אתה מקפל אותו ככה וסותם ככה, עם העלייה אתה סוגר אותו. היום, אחרי שחילקו אותנו, אומרת הגמרא, עשה לנו אצבעות כיתדות. האצבעות שלנו הן כמו משופעות כיתדות. למה? אומרת הגמרא, זה בדיוק נכנס לתוך האוזן. אתה מכניס אותו, פוק, הוא נכנס, הגודל של היתדה, זה אותו דבר. אז אם היה לך כולם בגודל של האגודל, לא היה נכנס. אבל עשה לך משופעים כיתדות, כדי שיקנת בול לתוך האוזן. אומר החידושי הערים, אז לעין יש הגנה אפעפיים, לאוזניים יש הגנה האצבע והעלייה, וחוץ מזה מה יש לך עוד? לפה יש לך גם שפתיים וגם שיניים, אז אתה סגור מכל הכיוונים. מה הדבר היחידי שאין לו כיס? מה הדבר היחידי? המוח של הבן אדם. המוח של בן אדם, נכנסים מחשבות, יוצאים, כניסה ויציאה, כניסה ויציאה, אתה ב-18-1, אתה מטייל בכל תפוצות תבל, מסדר את כל הסידורים ונוחת ברגע אחד. כמה מחשבות? נכנסו, יצור, זה שילמתי לו, לא שילמתי לו, אני אדבר איתו, אתה מחשב, כל המחשבות ברגע אחד, אין לו כיס. על מה באה הכפרה? על עירור הלב. העירור הזה עובר במוח. אומר החידושי הערים, זה אמר רבי שמעון בר יוחאי, ובעיקר צריך להזהיר אותך, על מה? צו. אין צו אלא במקום שיש חיסרון כיס. מה זה חיסרון כיס? אין מלאו לסגור את המוח ממחשבות. אם אין מנעול לסגור את המוח ממחשבות, אז זה חיסרון כיס, אין לך מה לסגור איתו. אומר הזוהר הקדוש, אבל בכל אופן קופץ לך מחשבה, אומרת התורה, תעשה, תשרוף אותה על מזבח התורה הקדושה, יהיה מוגדל המזבח כל הלילה עד הבוקר, ויש המזבח תוקד בו, באש של התוירו, באש של המצווה, תשרוף את המחשבות הרעות שיש בך, אם פגע בך מנובל זה, מושכהו לבית המקדש. עם אבן הוא נימוח, עם אש הוא נשרף, בקיצור, עם אש הוא עץ הוא נשרף, אז אתה רוצה שזה הכוח של התורה, אש התורה, כך כותב הזוהר הקדוש. טוב, עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. ישנה שאלה, שאלה נפלאה, ששואל אותה הוא רבי ללופיאן, אני לא הולך עכשיו להסביר את כל הרעיון שלו, שואל רבי ללופיאן שאלה עצומה, כדאי לקרוא אותו בפנים כי יש שם מסר עצום. מזהירים את אהרון הכהן שלא יזלזל, אהרון הכהן שלא יזלזל בעולה כי יש בה חיסרון כיס. אם אתה אומר אמור אל הכהנים בני אהרון,
אמור אל הכהנים בני אהרון, הכוונה הכהנים לאורך הדורות. אז יש כל מיני כהנים. יש כהנים כל מיני, לא כולם מלמד וו, צדיקים שבדור. יש כל מיני, אז מלא לא, בא כהן כזה, כהן כזה. יש אנשים שהם חומדי ממון, בעיקר של הכהנים אין חלק ונחלה בארץ, הם לא יכולים להתעסק בנדלן. אז מלא, הם רואים כסף, והוא נוסע ככה, זה, אז יש להם מה שנקרא חומדי ממון. אהרון הכהן. את אהרון הכהן ואת בניו צריכים לצוות, כאן במשכן, כאן צריכים לצוות אותם, שלא יעקבו עולות, בגלל מה? כי יש בזה חיסרון כיס. איך ייתכן למר דבר כזה? כך שואל רבי אליהו לופיאן. אומר רבי אליהו לופיאן, תדע לך, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. כל אחד שגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. ולכן מה? להיות ביצרו של אדם גדול ממנו, יכול להיות אהרון הכהן, יכול להיות. כולנו מכירים, הוא לא מביא את זה, אבל רבי יוחנן כהן גדול, 80 שנה היה כהן גדול, ולבסוף נעשה צדוקי. ואומרת לנו המשנה באבות, מה היא אומרת לנו? אומרת המשנה באבות, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. זה מה שכתוב. בירושלמי מסופר שהיה זקן אחד, תלמיד חכם גדול, וגרת גרסה אחרת, אל תאמין בעצמך עד יום זקנותך. זה הכל. עד שתהיה זקן. למה? הוא אמר, אני זקן, כבר לא משפיע עליי שום דבר. שום דבר לא עובד, הכל טוב, אומר, עזוב, אף אחד לא יכול לשכנע אותי. הקדוש ברוך הוא ככה, שלח לו אישה, שד, או מלאך בדמות אישה, שלא הייתה יפה כמותה מזמן טוב על קין, אומר הירושלמי, ובא והתחפש אליה ונכנס אצלו. ומה עשה? לא חס וחלילה עשה מעשים נוראים, בסך הכל דיבר איתה דיבורים שלא ידברו. דיבר איתה דיבורים לא נכונים, לא יפים. פתאום הוא תפס את עצמו, והלך למות מרוב חרדה. איך קרה דבר כזה שהוא נפל? אמר הקדוש ברוך הוא למלאך, בבקשה תיחשף לפניו, כי הוא יבוא שהוא הולך למות מרוב פחד, איך הוא נפל. הוא התגלה אליו ואמר לו שלום, אני מלאך, אני לא אישה ולא הכל בסדר גמור, באתי אליך רק להראות לך, אל תאמין בעצמך, זה לא עד יום זקנותך, זה עד יום מותך. פירוש הדבר, גם יום מותך, שלא תגיד, אדוב, אני כבר זקן, הכל בסדר גמור, אין לי שום דבר. היצר הרע יודע להפוך זקנים לצעירים, יש לו כישרון להפוך גם זקנים לצעירים, לכן צריך להיזהר, ולכן הוא אמר לו, אל תאמין בעצמך עד יום מותך, עד שאתה מחוסה ושומע טרח טרח באמבולנס, אל תאמין שום דבר. תדע לך, הכל יכול לבוא לשינוי, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. אלה הדברים שכתוב כאן בדברי רבותינו. טוב, רבותיי, אני רוצה ללכת הלאה ולעמוד על יסוד אחד ולעמוד עליו, אני לא הולך להיכנס כי באמת הנושא רחב מאוד, אין לנו את הזמן. בא הרב כלי יקר ואומר דבר נורא. בוא תראה, גדול שבגדולים, איך משפיע עליו אובדן ממון. אל תתייחס לחמדת חיסרון כיס, חיסרון כיס, מה, אתה עושה מזה רעש? בוא. רבי יוחנן, גדול אמוראי ארץ ישראל, רבי יוחנן, אומר הירושלמי בתרומות פרק ח' עבר שוד מזוין. שוד מזוין, עברתם פעם שוד מזוין. בא אחד, אקדח אומר לך, give me your money or your life, או הכסף או אני יורה בך. יפה מאוד, אתה נותן לו הכסף? בטח, נותן לו את הכל. אתה לפחות משחרר כיס אחד, אתה תמיד כדאי לפזר. אבל אחד אתה אומר לו, כך, יופי, נתת, הכל בסדר גמור. נתת, יפה מאוד. עבר שוד מזוגה, הגיע לישיבה, מי החברותה שלו? ריש לקיש, יפה מאוד. בא ריש לקיש, שואל אותו שאלה, אומר, רבי, מה הלכה? אומר, אני לא מסוגל להתרכז, רבי, מה הלכה? אומר, אני לא מסוגל להתרכז. רבי, מה הלכה? לא מסוגל להתרכז. מה לא קרה? מה עבר עליך? רבי יוחנן קבר 10 ילדים, מה אתה לא מסוגל להתרכז? קבר 10 ילדים והראה לכולם, דין גרמא דעשיר אביר, אומר, מה אתה לא מסוגל להתרכז? מה קרה? מה עבר עליך? אתה עומד בכל הניסיונות. אמר לו, עברתי שוד. מה? עברת שוד. בגלל זה אתה לא מסוגל ללמוד שוד? מה קרה? אז עברת שוד, מה? אם זה שלך, יחזור בחזרה, מה? אמר לו רבי יוחנן משפט, תשמעו פחד אלוקים. אמר לו רבי יוחנן, הכל תלוי בלב והלב תלוי בכיס. ממרה של רבי יוחנן, ירושלמי, מופיע כאן בכלי יקר. רבי יוחנן אומר לך את התלמיד שלו, לחברותה שלו, לגיד שלו, הוא יגיד שלו הרי. אמר לו, תשמע, הכל תלוי בלב, נכון? אם הלב לא עובד, מה קורה? יש לך מים, יש לך סוכר, זה עולה, זה יורד, נפל משהו, תחת הלשון, על הלשון, אתה כל היום מוכשם עבודה. מה? הכל תלוי בלב, והלב תלוי
בכיס. אם הכיס בסדר, גם הלב בסדר, נכון? לכן חודש כיס לב מחבר את שניהם. בעזרת השם כיס ולב, זה מה עוד חנוכה מסדרים את שניהם. רבותיי, עד כאן. שואלים המפרשים, אני לא מבין. למעשה, תפתחו בירושלמי בתרומס, יש שם סיפור יפה. אמר לו ריש לקיש, איפה גנבו אותך? איפה גנבו? אמר לו, בוא איתי. הלך איתו, הגיע עד השודדים, הם ראו את ריש לקיש, בא עם רב יוחנן, אמרו, ריש לקיש, אנחנו נחזיר לו חצי. נעשה לו ניקוי מס. אמר, אתם תחזירו הכל, אם לא אני אכנס, אני אקח מה שאני רוצה. בבקשה, תחזיר הכל, הכל חזר. אל תדאגו, הכל בסדר גמור. ריש לקיש, יש לו, הוא עשה תשובה, הוא הכיר את כל החבר'ה מהזה, אמר רבותיי, לא תחזירו, אני אכנס, אני אקח הכל, יחזירו הכל, כך מופיע בירושלים בתרומות, אל תיכנסו ללחץ. למה יצא? אין כסף! זהו, היה שעתו משובן. רבותיי, תשימו לב, יש כאן דבר נורא. למה היית צריך להגיד את זה לריש לקיש? למה? אתה מצטייר כמה? כחמדן ממון. לא יותר פשוט להגיד לו, לא מרגיש טוב? לא זה להסביר, היה לי שוד, לא היה לי שוד, מה עשו לי, לא מרוגז, כיס, הלב, מה אתה תגיד, תגיד חלק. לא מרוכז, הוא אומר, מה קרה? אומר, לא חש בטוב, תגמור הכל, מה זה משנה, חש בטוב, ועל מה חש, הזה או זה, תגמור את העניין. אלא מה? אמרת האמת. אמרת האמת שמה? תדע לך, גם אדם גדול כמו רבי יוחנן, שאומר היה מדרש בפרשת אמור, אומר המדרש, אמר רבי יוחנן רב חייא, אומר, עדן חקלא דידי אבוהי, עדן קרמא דידי אבוהי, זה השדה שלי, מכרתי אותה כדי ללמוד תורה, זה הכרם, מכרתי אותו כדי ללמוד תורה. שאלת רבי חייא, מה, לא שפקת לך, לא השארת שום דבר לזקנה, הכוח לקשיש, הכוח למשהו, תשאיר. ומה קרה לך? עשיתי את עסקת חיי. מה עסקת חיי? מכרתי אדמה שניתנה בשבעה ימים, וקניתי תורה שניתנה ב-40 יום. יש לך עסקה יותר טובה מזאת? כסף! מה כסף? תוירו! זה הדבר! זה רבי יוחנן, שלקחו לו את הכסף, הוא אמר, אני לא מסוגל ללמוד. ללמד אותך מה הכוח של זה. עד כאן הדברים בסייעת ונשמע של הכלי יקר. אומר הכלי יקר בהמשך, כהנים מלמדים את עם ישראל תורה. מה כתוב? כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו. נכון? כהנים מלמדים את עם ישראל תורה. אם אין להם כיס, אם אין להם כסף, הדעת משתבשת עליהם, אומר הכלי יקר. אם הדעת משתבשת עליהם, הם לא יכולים ללמד. לכן אומרת התורה צו, מזהיר הכתוב, תשמע, אסור לך שיהיה מצב כזה שהכהנים לא יהיה להם כסף. למה? כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו, הם צריכים מה? צריכים תורה, תיזהר מהדבר הזה. עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה ללכת רק לעוד נקודה אחת. בעזרת השם השבוע, יום ההילולה של רבי אלימלך מליז'נסק בעזרת השם, יום ראשון, הבא עלינו טובה. אז בואו נגיד משהו מתורתו, מנועם אלימלך, לא תורה שלו, תורה של הבן שלו, מופיע בסוף איגרת הקודש, בסוף הנועם אלימלך מופיע. כתוב הבעל שם טוב. אבל זה מופיע עוד לפני הבעל שם טוב, זה מופיע בספר החיים לאחי המהר"ל, זה מופיע בחידה בדבש לפי. בזעם תצעד ארץ, פסוק בחבקוק, חבקוק פרק ג', בזעם תצעד ארץ, כתוב בספר אחי המהר"ל, זעם ראשי תיבות, זנות, עבודה זרה, ממון. ממון. הארץ צועדת, 2,000 שנה, 2,000 שנה זנות, נחש, בעל חווה, דור המבול, כל הבלגן, כי מלא הארץ חמאס, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, הכל זה הזנות. 2,000 שנה מאברהם אבינו, התחיל מה? עבודה זרה. אברהם שבר את הסלמים, כולם עובדי עבודה זרה, הכל עבודה זרה. אחרי 4,000 שנה, הגיע 2,000 שנות ממון. 2,000 שנות כסף. הכסף שיש בעולם, זה דבר שאי אפשר לתאר. לא היה מימות עולם כל כך הרבה כסף, כמו שיש עכשיו בעולם. טייקונים, יש רשימת ה... השירים שבעולם, יש שם רשימה, אנשים, לא יודע, 200 מיליארד דולר, 300 מיליארד, אתה מדבר על מיליארד, ינקל ברל, לא יודע מה יעשה עם זה, מה, זה סתם כתוב בניירות, אין מה לעשות עם זה. גם אם יאכל כל היום, משתה כל היום, ויסיים, אין מה לעשות עם זה, סתם כתוב 300, 400, 500, מה תעשה עם זה? שום דבר, יפה מאוד. בקיצור כתוב, זה 2,000 שנה האחרונות. רבותיי, אומר הרב, באיגרת הטיול, אומר הבן של הנועם אלימלך, אומר, מה זה הקרה? כתוב בגמרא במסכת יומה, דף סמכתת כמדומני, אומרת הגמרא, שאנשי כנסת הגדולה ביטרו יצרי דעבוד אזורי.
ביטלו ישרד עבוד הזורה. מה הם עשו? הלכו, התענו, ואומרת הגמרא, ביטלו את העצר של עבודה זרה, ונפק, כי גור ידה אשה, מבית קודשי הקודשים. זה יצא כמו גור של אריה מבית קודשי הקודשים. אין יותר עבודה זרה. באותו רגע שאין עבודה זרה, גם לא היה יותר נבואה בעם ישראל. התבטלה הנבואה, אין יותר נבואה. נפלא ביותר. גמרנו את הנבואה, גמרנו הכל. רבותיי, שואל הבן של הנועם מלמלך, אמר, לא מבין. מלאך אתה יכול לבטל אותו? מה זה עבוד אזורי? המלאך הממונה על עבוד אזורי, יש מלאך שמונה על עבוד אזורי. אתה יכול לבטל מלאך? מלאך זה נמצא, מה יכולים? ביטלו עבוד אזורי. אומר, לא ביטלו עבוד אזורי. אי אפשר לבטל עבוד אזורי. אלא מה? העבירו את העבודה זרה לכסף. כסף הפך להיות עבודה זרה של כסף. עד עכשיו היה עבודה זרה שקוראים לזה פסל, זה השתחווה לשמש, זה לירח, זה לכוכבים, זה לזה, זה כל אחד השתווה. היום משתחווים לדולר, זה הכל אותו דבר, משתחווים לדולר. אומר, זה עבר. אם ככה פירוש הדבר, שעבודה זרה לא הועתקה, אלא מה? הכסף הפך להיות עבודה זרה. בא כאן דברי יואל מסתמר, ואומר, אין צו, אומר הזוהר, אלא עבוד אזורי. מה זה צו עבוד אזורי? אומר צו, אומר הזוהר עבוד אזורי. מה צו עבוד אזורי? חיסורן כיס. מה זה חיסורן כיס? שבן אדם חסר לו כסף, זה נדיעה אצלו עבודה זרה, שמה? הוא עובד כל הזמן על כסף. אין צו אלא חיסורן כיס. תדע לך, עד כמה מסוכן העניין הזה של הרדיפה אחר הממון, שהפכה להיות עבוד אזורי. זה מה שכתוב בנועם אלימלך, בשם הבן שלו. אם ככה בסייעתא דשמיא, שכותב הזוהר אין צו, אלא עבוד אזורי, מה? במקום שיש חיסורן כיס, אז מה עושים? רצים לעבוד. אומר האדמו"ר מקלויזנבורג, בדרשה הראשונה שלו לשליחס, הוא אומר, בזעם תצעד ארץ, אומר, מה נענה ליום הדין? אלוהי חסב ואלוהי זהב לא תעשו לכם. אנשים עושים מכסף וזהב אלוהים, אומר האדמו"ר מקלויזנבורג, הופכים אותו לאלוהים. לא לומדים תורה כי רוצים לעשות עוד כסף, מבטאים תורה כי רוצים לעשות עוד כסף, עובדים משמרות כדי לעשות עוד כסף. כל זה זה עבודה זרה, שעל זה נאמר בזעם תצעד ארץ. אבל ללמד זכות על עם ישראל. כמה צדקה חילקו עם ישראל בסייעתא דשמיא, רק במתונת האביונים בזאת השנה. כמה חילקו? עשרות מיליונים, מאות מיליונים, אי אפשר לפורטום, אני לא יודע אפילו כמה. חילקו בלי סוף. ארגוני צדקה וחסד ואנשים פרטיים, לא יכול להגיד לכם כמה, אין לי מושג, לא יודע, אולי פעם צריך לעשות רשימה, להביא לקדוש ברוך הוא, להביא לו בבקשה, קח מנחה, חיסורן כיס, כמה כיסים הנשפכו בסייעתא דשמיא בזאת השנה, במצווה של מתונת האביונים, זה מה שלך, בעזרת השם בעוד פחות מחודש, יש לך קמחא דפסחא, כמה שווה השורה הזאת ברמו, נוהגים לחלק מתנות, מעות חיטים לעניים, כמה זה שווה? בכל רחוב, בעזרת השם, בעוד שלושה שבועות, יש פה מסעיות תפוחי אדמה, מסעיות בצל, מסעיות תפוזים, קרטונים תרנגולות, יינות ושמן, ועוגיות קוקוס, ומה שאתה רוצה, ברוך השם, וסוכר ומלח, ופרות ותרנגולות, ברוך השם, כולם מקבלים הביתה, ברוך השם, והיהודים מויסו אירו, כמה שמחלקים, כמה זה עולה? מאות מיליונים, מאות מיליונים של שקלים, מחלקים רק מהשורה הזאת, זה שורה ברמו, נוהגים לחלק מאות חיטין, שורה ברמו, כמה היא שווה? בסייעתא דשמיא. השנה כולנו נהיה בבית המקדש, זה יהיה פחות רלוונטי, אבל רק כיוון שנקרא, לסבר את המושגים, להתכונן, אנחנו מתכוננים לקמחא דפסחא, לאלה שישארו, אבל בכל אופן שיהיה, ללמד זכות על עם ישראל, ציון במשפט תיפדה, ושבע בצדקה, בזכות הצדקה הזאת, שעם ישראל שפך בעזרת השם בימי הפורים, וישפור בעזרת השם בימי הפסח, יראו לקדוש ברוך הוא שזה לא עבודה זרה. אצל היהודים, הכסף הוא לדבר אחד, למה? כדי לתת אותו לצדקה, זה המטרה של יהודי עובד, אמר פעם אחד האדמו"רים, בתפילות של ראש השנה, אם תיקח את כל התפילות, מבקשים ריבונו של עולם, מלוך על כל העולם כולו, מבקשים, ותמלוך אתה השם לבדיך, הכל אומר ריבונו של עולם, תביא כסף, ריבונו של עולם תביא כסף, ריבונו של עולם תביא הרבה כסף, ותמלוך אתה השם מהרה הרבה הרבה כסף, ואתה מבקש, כל הבקשות שאתה מבקש, רק ריבונו של עולם תביא כסף והרבה כסף ועוד בקשה, וכן תן כבוד זה כסף, וכן צדיקים זה כסף, והכל זה כסף, כל הבקשות זה כסף המערבת. אבל אם תיקח את כל התפילה, ותיקח את כל הכסף ותשחוט אותו, הכל זה לתלמודי תורה, הכל זה לישיבות, הכל זה לצדקה, אף אחד לא חושב לכסף לעצמו. הכל הוא חושב להחזיק את בניו, לקנות לילדים דירות שבעזרת השם, יוכלו לקנות דירות במקומות שיוכלו לנהל חיים תורניים, זה מה שמונח מאחורה. נראה לקדוש ברוך הוא, אתנו כסף זה לא עבודה זרה. אלוהי חסד ואלוהי זהב לא תעשו לכם.
אצלנו כסף יש לו מטרה. מה המטרה? לגדל תורה, להרבות תורה, בעזרת השם לקבל דמי משיח תדכנו במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לדכות ישראל, ובגלל בא להם תורה ומצוות שנאמר, אני לא חופץ למה עתיד כה, ידיד תורה וידיר.